איך מטפלים במחלת גושה, מחלה תורשתית ונדירה? מהם הסימפטומים? ומה השינוי בגישה הטיפולית בשנים האחרונות? שלום לפרופסור ארי זמרן, שהוא מנהל יחידת גושה במרכז הרפואי שערי צדק בירושלים. אז בוא נתחיל. מהי מחלת גושה? הרבה אנשים לא שמעו את השם, והרבה אנשים דווקא כן שמעו אותו. נכון, שלום. האמת שהיום שומעים יותר, בגלל שזה חלק מהפאנל של הבדיקות לפני הריונות, לפני ניסויים לפעמים. כן. על כל פנים מדובר במחלה תורשתית, שנחשבת למחלה נדירה, אם כי בארץ, בקרב יהודים ממוצא אשכנזי, אתה צודק, היא לא כל כך נדירה. כן. אחד מכל 17 יהודים אשכנזים הוא נשא של המחלה, וזה נותן שכיחות מוערכת של כאחד מ-850 שנולדים, יש לו מחלת גושה. יש לו מחלת גושה. אז ביהודים ממוצא אשכנזי זה לא כל כך נדיר. בשאר העדות ובשאר עמי תבל, מעריכים בסדר גודל של 1-40,000 עד 1-50,000. מדובר במחלה של ליקוי אנזימי, מסיבה תורשתית, שכתוצאה ממנו הגוף לא מסוגן לפרק מולקולה שומנית סוכרית בשם גלוקוצרברוזיד, לא כל כך חשוב השם. שם בומבסטי, אבל זה שילוב של סוכר ושומן? בהחלט. והמולקולה הזאת נמצאת בכמויות מזעריות במעטפת כדוריות הדם. כדוריות הדם, כידוע לנו, יש להם אורך חיים קצוב, 120 יום לאדומות, שבוע 9 ימים לכדוריות הלבנות, כאשר הכדוריות מתות, הן בעצם נבלעות על ידי תאים אחרים, שקוראים להם מקרופגים, מקרו שהם גדולים, פגים שהם בולעים, הם בעצם בולעים גם טוקסינים, גם חיידקים, כל מה שלא טוב לגוף, וגם תאי דם שהגיעו לקיצם. אותם תאים יש להם מערכת שלמה של אנזימים, חומרים שמפרקים את אותן כדוריות מתות לגורמן, ובין היתר יש אנזים מיוחד שמפרק את המולקולה הסוכרית שומנית, הגלוקוצרברוזיד, לגלוקוז ולצרמיד. אז תרשה לי רק שנייה אחת. יש לנו כדוריות אדומות שהן מובילות את החמצן ואת הגלוקוז נכון. לכל מקום. הכדוריות האלה יש בהן חומר מסוים במעטפת שלהן. כדורית אדומה חיה, אנחנו יודעים, בסביבות 3 חודשים, ואחר כך היא מתה. אבל כשהיא מתה, מישהו צריך לסלק אותה מהמערכת. נכון. יש לנו כדוריות לבנות שהן באות והן בולעות את אותה כדורית, ולאט לאט מפרקות אותה בתוכו על ידי חומרים אנזימים שיש להם בתוכו. האנזים שמפרק את השומן והסוכר הזה, המולקולה הזאת, הספציפי הזה, לא קיים בילדים החולים. הוא קיים, אבל הוא לקוי. הוא לקוי. בדרך כלל יש בו מוטציה, יש בו פגם גנטי, שגורם לו לא לפרק ביעילות את אותו סובסטרט, את אותו חומר סוכרי שומני, ולכן הוא נאגר באותם תאים. אז התאים המקרופגים האלה נהיים תאי ענק, ועיקר הנזק נמצא באותן רקמות ששם נעשית עיקר הפעילות הפגוציטרית הזאת. כן. כלומר, הטחול, הכבד ומוח העצם. ובהתאם לכך, ביטוי המחלה הנפוצים יהיו הגדלת הטחול, הגדלת הכבד ובעיות בעצמות. עצם הגדלת הטחול גורמת להרס מוגבר עוד יותר של כדוריות דם, ולכן ביטויי מחלה נפוצים יהיו ירידה בספירת התעשיות, טרומבוציטופניה, על כן נטייה לדמם. טרומבוציטופניה זה פחות טרומבוציטים שהם פתעשיות, שהם הכדורים שאחראים על כחלק מקרישיות הדם. בהחלט. והכדוריות האדומות שהן יורדות במספרן גורמות לאנמיה, שזה יכול להביא לעייפות, קוצר נשימה במאמץ וכיוצא בזה. עכשיו, חוץ מאשר הסימנים האלה הרי לא מופיעים מיד. אם נולד תינוק עם גושה, לוקח זמן עד שהטחול מתחיל לגדול ולהרס, עד שהכבד מתחיל להתנפח, עד שהעצמות מתחילות להתעוות ולהשתנות. נכון, וקצב ההשתנות הוא מאוד שונה. אחד מהביטויים המאפיינים למחלת גושה זה דווקא השונות של הביטויים הקליניים. וקיים ספקטרום מאוד רחב בין אנשים שהם לגמרי בריאים והם רק מתגלים במקרה, אם עושים את אותה בדיקה ספציפית, בין אם זה בדיקה לזיהוי מוטציות, בין אם זה בדיקת פעילות האנזים, זה בקצה האחד, אנשים לחלוטין אסימפטומטיים. בקצה השני, חולים שחומרת המחלה מאוד קשה, וכבר מיינקות, כן. אנחנו יכולים לראות תמונה של אחת החולות האחרונות, לא נראה תמונה, כן. שהיא מאוד לא אופיינית, בגלל שהיא כל כך חולה קשה. חולה קשה שהיום כבר לא רואים חולה, כמעט לא רואים כמעט אותה, ולא רואים. כמעט לא רואים. זה סוג של פספוס. כן, רציני כן. באבחון, כן. אפשר לראות ילדה שלמעשה היא בת 2, אבל כבר מגיל של כמה חודשים הייתה הגדלה מסיבית של הטחול והכבד, וזה גרם גם לקחקסיה, כן. לירידה במשקל, לפיגור בהתפתחות. זה מקרה מאוד קיצוני.
באמצע יש את כל הספקטרום שבין מקרה כזה ועד אנשים כמוני וכמוך, שאם לא נעשה בדיקה ספציפית, לא נדע שאנחנו חולים. פרופסור זמרן, מה גורם לכך שחלק מהמקרים יגיעו למצב כזה בגיל שנתיים, וחלק מהמקרים יגיעו לאנשים בוגרים בלי שום סימפטומטולוגיה? כל השאלות שלך מאוד טובות. התשובות. התשובות יותר בעייתיות. אחת התשובות הטריוויאליות לכאורה, תהיה שיש סוגים שונים של פגמים בגן, מוטציות שונות ב-DNA, באותו חלק שמקדד את יצירת האנזים, תוארו היום כ-300 מוטציות שונות. זה עונה על השאלה. אז זה עונה בחלקו. כלומר, יש למעשה יכולות להיות 300 סוגים, יכולים להיות 300 סוגים שונים של גושה. זה כבר לא כמו שלמדנו עם מנדל, A קטן, A קטן, זה יכול להיות A קטן, J קטן, L קטן, L קטן וכו'. מעבר לזה, יש שונות גם אצל אנשים שיש להם בדיוק את אותו מבנה גנטי. אם ניקח לדוגמה את המוטציה הנפוצה באשכנזים, לא חשוב השם, אנשים, אפילו בני משפחה, עם אותו מבנה גנטי בדיוק, יכולים גם להיות חלק קלים וחלק קשים. אז אנחנו יודעים שיש פקטורים סביבתיים וגנטיים אחרים. אחד מהם שדווקא צף בשנים האחרונות, זה הנושא שכתוצאה מהפגם הגנטי, יש הפרעה במבנה התלת מרחבי של החלבון. ולנו בתאים יש מערכת בקרה. הגוף לא רוצה לייצר חלבונים פגומים. אז למי שיש מערכת בקרה מאוד יעילה, יסלק יותר חלבון, והוא בכלל לא יגיע לאותו ליזוזום, אותו עברון בתא, ששם נעשה הפירוק, ואז החולה יותר קשה. מי שיש לו מערכת יעילה בקרה, יותר? לא, היעילה יהיה חולה קשה. אוקיי, המערכת הלקויה תאפשר ליותר חלבון מוטנטי להגיע לליזוזום, וחולה יהיה פחות קשה. כלומר, זה דוגמה למשהו גנטי אחר, ויש גם גורמים סביבתיים. איך אתה מאבחן את המחלה? אתה, נגיד, אתה... בוא נלך צעד אחורה. זוג צעיר מתחתן, רוצה להביא ילדים לעולם, אשכנזי טוב, אשכנזייה טובה, הולכים לעשות בדיקה. אתה עושה להם בדיקה גנטית. את הבדיקות האלה בדרך כלל עושים במכונים הגנטיים, כן. וכאשר מגלים שכל אחד מבני הזוג הוא נשא, בדרך כלל עושים ייעוץ גנטי, ובמקרים הטובים מגיעים לייעוץ במרפאה שבאמת מכירה את המחלה, כי המורכבות של ההסתמנות הקלינית היא כזאת שלא כל יועצת גנטית יכולה להתמודד עם זה. יש לכם את המרכז בשערי צדק. יש עוד מרכז ברמב״ם ובבית חולים שניידר. אז הייעוץ יהיה בהתאם לסוג המוטציות, בהתאם למצב. נגיד לדוגמה, מגיע הזוג שהוא כבר באמצע שנות ה-30, פעם ראשונה, יש גם כאלה. אז אנחנו נוכל להציע להם להתמודד גם עם מחלה שצפויה להיות יותר קשה, אבל כל עוד מדובר בסוג שנקרא טייפ 1, שאין בו פגיעה של מערכת העצבים המרכזית. ולמעשה, אם החולה מאובחן מלידתו, או אפילו מעוברותו, אז אנחנו יודעים שעיקר התחלואה תהיה הצורך לקבל טיפול. 20 שנה יש כבר טיפול יעיל. ועל זה אני רוצה לדבר. פעם זו הייתה מחלה, כפי שראינו, מחלה שכשהיה מגיע מישהו, חוץ מאשר לעמוד ולהגיד, יש לו גושה, לא היינו יכולים לעשות שום דבר, היום יש טיפול. בוא ספר לנו על הטיפול. הטיפול הסטנדרט אוף קר, המקובל, הוא למעשה כבר 20 שנה. אחר כך נספר על דברים חדשים. הכוונה היא לתת לגוף את האנזים שחסר. מכיוון שהאנזים עצמו הוא חלבון, הטיפול ניתן בעירוי לתוך הווריד. סך הכל, לא נורא, כי מדובר בעירוי של שעה פעם בשבועיים. כן. האנזים הראשון ב-91 הופק משיליות של נשים, אז היו צריכים 30 אלף שיליות כדי לעשות מנת טיפול אחד לשנה. היום, מ-94 יש אנזים שמיוצר בטכנולוגיה של הנדסה גנטית, ומזה, בשנים האחרונות, יש גם אנזימים ביוסימילר. כלומר, אוקיי, גם שדומים, זהים. שדומים מאוד. זהים לאנזימים הטבעיים, ומאיזה מקור הם? טוב, לוקחים את הגן האנושי ומכניסים את זה או לתא של שחלה של חזיר ים במקרה של אנזים א', או יש מניפולציה גנטית אחרת בתאי אור, שמשנים אצלם משהו שגורם להם לייצר בקצב, או יש חברה ישראלית שמייצרת היום את האנזים בתאי גזר, והאנזים הוא למעשה דומה לאנזים במאחרים, ניתן בעירוי תוך ורידי שעה פעם בשבועיים, אבל יש בו גם איזה יתרון פוטנציאלי נוסף. מה היתרון? הפוטנציאלי הנוסף זה שתאי גזר, אבל גם תאי צמח אחרים, כן. יש להם מעטפת של צלולוז, כן. שהיא מונעת את הפירוק של החלבון בקיבה. הרי אנחנו אוכלים חלבונים והחלבון מרקלת. ולכן כל הטיפולים החלבוניים, גם למחלות אחרות ניתנות או בעירוי טוב עירוי לבריד, או בזריקה כלשהי,
כלומר, מה שאנחנו עושים היום, וזו הטכניקה של רקומבינציה, אנחנו לוקחים את הגן, את אותו גן, שהוא יוצר בגוף שלנו את, את האנזים הספציפי שחסר. נכון מאוד. ואנחנו משתילים אותו לתוך גזר, לתוך תאי גזר, ומרבים את אותם תאים, או במקרים אחרים, משתילים את אותו גן לחיידק, לא במקרה של גושה. נכון, אפשר לווירוס, כן? לחדק, לשמר. או לווירוס, לשמר, והם מתחלקים לתאים, במהירות נכון. מאוד מאוד גדולה. ואז... ומה שההפרשה במרכאות שלהם, זה האנזים או ההורמון או מה שאנחנו... כן, סך הכל בעצם. כמובן מדובר בתהליך מורכב. בוודאי. שאחרי שמייצרים כמות גדולה של תאים, צריך לפוצץ אותם, כי האנזים הוא נמצא בתוך תאי. הוא תוך תאי. ואז צריך לטהר את כל המרק המורכב הזה. ובמקרה של אותה חברה ישראלית, מדובר בתאי גזם. עכשיו, התקווה שלנו... זה שמה שמתקיים היום בשערי צדק ובבית חולים רמב"ם, ניסוי פאזה ראשונה כן. של בטיחות והיתכנות, שאפשר יהיה לקחת את התאים האלה, אחרי שמגדלים אותם, ובמקום לפוצץ אותם, לייבש אותם, לערבב אותם במשהו שנראה כמו פרוט שייק, ולתת לחולה לשתות. מה שאנחנו עושים בשלב הזה זה בדיקת בטיחות, ובדיקה להראות שהאנזים שאנחנו שותים, נשאר לזהות אותו בדם, כדוריות אדם. בחיות מעבדה גילו אותו גם בעברי המטרה. העתיד כבר כאן. תודה רבה לפרופסור ארי זמרן ולכם בבית הצופים. סיימנו להיום. הרבה בריאות שתהיה לכם. להתראות.